בהמשך הסדרה יש עוד כמה דמויות מפתח, הסדרה היא בת 10 פרקים, אז הם לא כאן, אבל לא ראיתם אותם בפרקים, אבל הם באמת ראויים לעלות לבמה. אני רוצה לקרוא ליעקב בורק, ובאמת אחרונות חביבות, לסי היימן היא נמצאת? סילו, ולרות גלר, בגילה המופלג 90 ומשהו, ולירון, לירון בן שלוש. לירון. ואחרונה קרינה, בואי גם. חוץ מהדיקה, יש מישהו שרוצה להגיד משהו? סתם. טוב, תודה רבה. תודה רבה לכולכם.